כיף להיות כאן, ממשיכים את השרשרת בנושא התנדבות וקהילה, ואנחנו פה היום עם רועי קלייטמן, שהוא גם פעיל חברתי וגם יזם קהילתי, בונה קהילות, מייצר אימפקט. רועי, תודה שהסכמת לבוא לפה. תודה שהזמנת אותי. אני תמיד יש לי חלום, רועי, לעשות איתך פודקאסט שלם, אבל הנה היום אנחנו נסתפק בפרק הראשון שלו. אז אני אשמח, רועי, אולי תספר מה זה מבחינתך קהילה, ואיך אתה חושב שקהילות היום יכולות לייצר אימפקט. אז אולי אני אגיד, אני חושב שכדי להגיד מה זה היום קהילה, אני רוצה אולי לפרק איזה דימוי אחר שיש לנו על קהילות. שתינו גדלנו בבית דתי-לאומי, נכון? אז גדלנו כן. בחברה מאוד מאוד קהילתית. עכשיו, כשאנחנו דמיינו קהילה, אם נגיד להורים שלי או להורים שלך קהילה, מה הם ידמיינו? הם ידמיינו בית כנסת, הם ידמיינו קידושים. קידוש קלאב בדיוק, מי נותן לקידוש את הוויסקי הכי יקר, או את ההרינג הכי טוב, או נכון? הם ידמיינו מקום פיזי, הם ידמיינו דמי חבר, הם ידמיינו 400 שקל שאתה משלם על כיסא בראש השנה. ואולי הייתי אומר לא שאני חס וחלילה רוצה לבטל את הקהילות האלה, אין לי ספק שגם אני וגם אתה שתינו קיבלנו המון מלגדול בקהילה, במקום שבו מלבד ההורים שלנו לכל אחד מאיתנו היה עוד מבוגרים משמעותיים בחיים שהוא פגש או פנה אליהם שהם היו חברי הקהילה שלו, אבל הקהילות שלנו, בוא נקרא, אנחנו כאילו, בוא נגיד הם דור ה-X, אנחנו דור ה-Y, אנחנו גם כבר קצת נהיים לא כל כך צעירים, אנחנו רגילים להיות הצעירים, ואנחנו עכשיו כבר בגיל שיש צעירים מאיתנו, אבל הייתי אומר שהקהילות של הדור שלנו, ולא סתם קראתי לזה קהילות נושמות, אני חושב שמה שמאפיין אותם הרבה פעמים, זה קודם כל שהם לא עם גבולות כל כך נוקשים, כלומר, הם לא תמיד אפשר להצביע איפה הקהילה מתחילה ואיפה הקהילה נגמרת, לא תמיד יש מקום פיזי אחד. הייתי אומר שזה יותר דומה במובן מסוים לרשת של קשרים, כמו המון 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 אנשים בדידים, מולקולות כאלה, שמחוברים אחד לשני לא יודע מה, בהמון המון קווים כאלה ובמשהו כזה, הוא קשור להוא, קשור להוא, קשור להוא, וביחד נוצר קהילה, נכון? והרבה פעמים כל הריכוז האנרגטי של כל האנשים האלה מייצר סוג מסוים של מרחב, אבל אולי משהו שעלה בינינו בשיחה אתמול, אני אוהב את הדימוי הזה, ואולי הייתי רוצה באמת להגיד אותו פה עכשיו, אני מדמיין קהילות הרבה פעמים בתור מרכז של אדוות, כמו שאם אני הולך לאגם מים וזורק אבן, ואז איפה שהאבן נופלת, לאט לאט יש אדוות שהולכות ומתרחקות ממנה, נכון? של פסים, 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 פסים. זה בעיניי המשמעות של הקהילות שאני יוצר, או הקהילות שאני חי בתוכם גם, שהייתי אומר שמה שמאפיין אותם זה שאתה תמיד יכול להתקרב למרכז של ההתרחשות שלהם, למרכז האנרגטי, ובמרכז של ההתרחשות שלהם אתה מרגיש מאוד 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 שייך, אבל אתה נורא בקלות גם יכול לקחת 5 צעדים אחורה ולהיות במעגל החמישי שלהם. ואין איזשהו מנגנון שמונע ממך את זה, או אפשר לעשות את זה מאוד מאוד בקלות אולי. בניגוד אולי לקהילות של דתיים לאומיים בבתי כנסת, שזה סתם אני אגיד מזיכרונות שלי, כמה דרמות אני זוכר, בגבעת שמואל, שהיה בית כנסת אחד, שהוא היה צעירים, ואז היה פיצול בבית כנסת, והקימו בית כנסת אחר, שבבית כנסת ההוא יהיה ציליות לעגלות עם הילדים, אז בשביל זה צריך, אתה מבין, ואז כאילו, ואז נפתחת קהילה אחרת לגמרי, והכל מאוד מאוד דרמטי, האם אתה משלם דמי חבר לקהילה פה, או דמי חבר לקהילה פה. אני מרגיש שקהילות, אולי כמו שקראתי להם נושמות או רשתיות, הם במהות שלהם מניחות שהבן אדם הוא מלכתחילה אינדיבידואל, בדיד, חי לבד, אנחנו לא, הם מיועדות לאנשים שמלכתחילה חיים בחברות פחות קולקטיביסטיות, הייתי אומר, ויותר אינדיבידואליסטיות, ומאפשרות לכל בן אדם בכל רגע נתון, קודם כל להיות שייך לכמה וכמה קהילות, וגם להחליט איך הוא מתקרב ומתרחק מכל אחת מהקהילות, בלי שהדבר הזה יהיה כרוך באיזשהו מערך ציפיות ואכזבות שהוא חווה או מרגיש כל הזמן. כן,
רועי, תגיד, אתה יכול אולי קצת לספר, אתה מוביל היום הרבה קהילות, אתה לא סתם באמת מדבר על זה, יכול אולי לספר איזה קהילות אתה נמצא בהובלה שלהם, מה בסוף אתה עושה בפועל, ביום יום, איך הקהילות האלה נראות? כן, אז אולי אני אתחיל עם הקהילה שאני מרגיש, אני קצת מתבייש להגיד את זה, שהיא לא קיימת, מזל שאני אומר את זה בעברית, כי אז השותפים שלי לקהילה לא היו שומעים שאני מספיד אותה ככה, אבל אני חושב שקהילה מאוד משמעותית בחיים שלי, עד השביעי באוקטובר הייתה קהילה בשם ה-Holy Local Aliens, או בעברית חייזרים מקומיים קדושים. זו הייתה קהילה די גדולה של ישראלים ופלסטינים, חוצת גבולות באיזשהו מקום. אני חושב שזה מתחבר קצת למה שאמרתי קודם על זה שכאילו אתה לא צריך מקום פיזי אחד. בקהילה הזאת היא הייתה קיימת 4 שנים, ובקהילה הזאת